אחד לא האמין שנצליח להקים בתוך בנק הפועלים חברת הייטק. ערב טוב גבירותיי ורבותיי, אתם תופסים אותי עם כמה חברים ברוטשילד נהנים. אז רוני ועידו הם מפתחים, שלומי ורקפת מאפיינים, אוכלים כאן הם סושי, אני שיפודים, בין ים המסעדות אנו ממש עבודים. כל יום חופרים מודרניזציה, ביום שלישי שדרוג לאפליקציה. איזה כיף, אם לא עשית תכלס בדיקות כמו שצריך, אז כל הג'וב הזה לשמיים יעופף. כולנו עכשיו נאחר לישיבה, שלוש מעליות רק אחת מגיבה, ואם כבר הגעת לכיוון הכביש, אז תראה שם מסומם ממנה של חשיש. איך ייתכן שככה באמצע תל אביב יגידו לך עזוב רק אלך מסביב? פשוט אז בצ'אט ברייק תשאל קושייה, רונד אשר איתנו ונשכח את הבעיה. בכל זאת הגענו למרות הכל, אג'ייל ודאב-אופס פה. שוב אני כאן אחמא, יאסיס, מה הגעת לקומח? כאן אסור לדרוך, בשביל להיכנס צריך אישור של דליה אוך. זה סקרמים וגם סטארטים מצפון עד ארומה, במרכז כל הפרויקטים מטבחון כמו בארומה. הולכים היום יישום חדש, אני ממש ירא, עולים לגוגל פליי הרי לפני הבנק המתחרה. עושים פה דליברי, כל הכבוד לכם, באהבה חטיבה מכולם אליכם. אחד לא האמין שנצליח להקים בתוך בנק הפועלים חברת הייטק, חברת בוטיק, לא חרטה, לא אלק. שימו לב אליי, שימו לב אליי, it's about time to market. יצירת קבוצה בביטון בורד עסקית, כן רק תבחר, כולנו עסוקים בתכנון ועיצוב של המחר. תנו ידיים, תפעול בינתיים, תנו לי בעוד עוד עוד, גם בפיתוח חמם תשתיות, תנו בכבוד ותתחילו לרקוד. עוד עוד, היום אני עובר מקום למעלה, oh god, ליד חלון יהיה פה חם לאללה. לי קר נורא וצפוף לי ממש, ולי החדרון בצורת משולש. ביזנון בוא קח קפה, אתה בחור יפה, תרקדו, תעשו כמו מוטי טיק איתם. וואו, ממש מושר שם הבחור ששר, אין סיבה, וואלה אולי תרקוד איתם. כל אחד פה תותח, איזה יופי רק אתה, כמה מילים בשיר זה נהיה כבר ביג דאטה. אחד לא האמין שנצליח להקים בתוך בנק הפועלים חברת הייטק, והיום כולם יודעים שהצלחנו להקים בתוך בנק הפועלים חברת הייטק. אף אחד לא האמין שנצליח להקים בתוך בנק הפועלים חברת הייטק, יש מועמדות למשרה בחירה. איי-או, למשרה בחירה, עם PDP עשית מצבך ממש לא רע. איי-או, מצבך ממש לא רע, שום התפתחות לא תקנה בחנות, יש להמתין לה עם קצת סבלנות. למשל מנהל מפוצץ כישרון, על אופניים רחב עד שקיבל צ'אנס ראשון. המזנון מצוין, אולי רק תוסיפו גם ארטיק של שוקובו ומסטיק גומי גם. כאן הרחבה ושירה וברון, כל החטיבה ישירו את הפזמון. אף אחד לא האמין שנצליח להקים בתוך בנק הפועלים חברת הייטק, והיום כולם יודעים שהצלחנו להקים בתוך בנק הפועלים חברת הייטק. אף אחד לא האמין שנצליח להקים בתוך בנק הפועלים חברת הייטק, והיום כולם יודעים ועל כן אנו גאים, יש בבנק הפועלים חברת הייטק. אני באתי להזכיר מה שאתם כבר יודעים, אתם מקום ראשון הרבה מעל האחרים, גם שרתם ורקדתם והכל היה פיקס, עכשיו אני עסוק עם שאלה חמש בקוויקס.